רבי נחמן מביא דבר פלא. תראה מה הוא כותב רבי נחמן. רבי נחמן זה רופא הנפשות הכי גדול בעולם. שלא יהיה לאף אחד, כן, אני לא... איזה, אני לא, אני אומר לכם. תראה מה אומר רבי נחמן. אומר, טוב יהיה לאדם שיתהלך עם רגל שבורה וצלע שלישית. מה הכוונה? עדיף שבן אדם עכשיו שהולך לאנשהו, ילך עם רגל שבורה וקביים. מאשר שילך על שתי רגליים ולא מוצא דרכו. יש אנשים בעולם, אומר רבי נחמן, יש להם שתי רגליים. הלב שלו פועל בול, טוק, טק, טוק, טוק, טק. יש לו דופק, לחץ דם, משתבח שמו לעד, הלחץ בול כמו שצריך להיות. רק מה? יש לו שתי רגליים, אין לו בעיות שבירה, אין לו כואב לו הגוף. רק איך אומרים בחוץ? שהראש חולה, כל הגוף סובל. אומר רבי נחמן, בריאות הנפש זה יותר מבריאות הגוף. כי יש אנשים שבריאות הנפש גמורה אצלהם. הראש אצלו משובש, והוא הולך על שתי רגליים, רק הוא לא יודע לאן הוא הולך. ומי עדיף עליו? אדם עם רגל שבורה וקביים. נכון שיש לו רגל שבורה וכואב לו, אבל הוא יודע לאן הוא מגיע. זה אומר רבי נחמן. אומר רבי נחמן שאדם הולך להתפלל על רפואה וחיים ובריאות, קודם כל תתפלל שיהיה לי רפואת הנפש, אחרי זה רפואת הגוף. כי אדם יכול לשכב במיטה, כל הגוף שלו, האיברים שלו שלמים, אבל הוא חרדות, דיכאונות, חסדי לחץ, עצבים, הנפש שלו בוערת, רותחת, הוא לא רגוע, כל הזמן חשדן, כל הזמן חששן, כל הזמן... תראה, רבי נחמן מה אומר? רבי נחמן אומר, כמה אדם צריך שהנפש שלו תהיה שלווה? אם הנפש לבוא, אומר רבי נחמן, רוב הסיכויים שכל כאב בגוף יעבור. כי מי שיש לו נפש פצועה, גם הגוף כואב לו. אומר רבי נחמן, כל הבתי חולים שאתם רואים, ככה כותב רבי נחמן, כל הבתי חולים שאתם רואים, הם הגיעו לבעיות בגוף כי זה התחיל מהנפש. כל הסטרסים, כל הלחץ, כל הדאגות, כל ה... כמה אנשים אני מכיר, אני מכיר אנשים, אני מכיר אנשים. הנפש, כמה בניית הנפש היא חשובה לאדם. ומה זה הנפש? זה לסדר את המוח, להיות יציב, די עם השטויות, להיות יציב. יציבות זה בריאות. כשאדם יציב, הוא נכון, קיים, ישר, אהוב, נחמד, חביב, הכל. אבל קודם כל יציב בנפש.